הסרטון הזה, אני חושבת, הוא אחד הסרטונים הכי חשובים בערוץ. מדובר על סרטון אחד, לקוחה אחת ושני מילים. אבל הייתה התפתחות מעניינת, ובגלל ההתפתחות הזאת, אני רוצה לפנות אלייך, את, שרואה אותי עכשיו, את בתחילת הדרך, ואת חסרת ביטחון, ודבר כזה יכול להוריד לך את הביטחון בשנייה. אני לא יודעת אם היא תחזור שוב למילוי. היא הייתה מאוד מרוצה, אבל זה לא המשמעות. המשמעות היא גם להיות בן אדם, ומישהי שבאה ושילמה כסף, ולא משנה כמה אנחנו צודקות, היא יצאה לא מרוצה. זה הטיפ שלי, וזה הסרטון שהיה כל כך חשוב לי להראות לכם. תקשיבו, קרה משהו באמת מפתיע, ואני תמיד אומרת שדברים לא קורים סתם, אין מקרה. ושלחה לי הודעה היום תלמידה... אחרי שהיא הולכת לבונת הציפורניים שלה. ומה הרגשת באותו רגע? בכיתי, כי אין לי ביטחון עדיין, אין לי מספיק ניסיון.